גרמניה. האיצטדיון היחידי שמיותם משערים. הנגיחה הזאת פנימה! פולין עם מיליק עושה 1-0. גרמניה יכולה לבכות על מיליק שנפגע. אבל הנה, כאן אנחנו יכולים לראות שדווקא נויר, שאנחנו מדברים בשבחו, כמה הוא שוער גדול, מקבל כדור שהוא כדור ביניים, והוא מקבל החלטה לצאת לכדור, חוסר תיאום עם השחקן שמשחק לפניו, והוא מקבל את הגול. תכף נראה את זה. מקבל זה קורה גם לגדולים ביותר. נכון? ארקדיוש מיליק מזנק לכדור הזה. כדור ההגבהה, נמצא שם לבנדובסקי מחכה, אבל מיליק בין שני הבלמים. כן, אין לו מה לצאת פה אפילו בו. לצאת כל כך מאוחר הוא יצא. תראה, אתה יודע, כל כך מאוחר. דיברת על זה, שוערים גדולים משחקים ראש גדול, אתה יודע, הוא רואה שיש פה טעות. הוא יודע שיש פה טעות והוא תוקף את הכדור, הוא מבין שזה חוסר ברירה, כי גם אם הוא יישאר, יכול להיות שהוא מקבל. הוא היה מקבל. יכול להיות שהוא מקבל. בואטנג מאבד את השחקן, ואז הוא למעשה זו הסיבה שהוא תוקף. אבל הקשתה של הכדור זה סיפור הגול. כי הכדור נופל בדיוק לנקודה הבעייתית של נויר. לא מאפשרת לשוער לצאת. נכון. אז הוא מספיק מנוסה כדי לדעת את זה. נכון. בינתיים התקפה של פולין נדירה מאוד, ו-2-0! 2-0 לפולין! היסטוריה בוורשה! המחליף סבסטיאן מילה הוא זה שמעלה את פולין ליתרון שממנו גרמניה לא תחזור כנראה, למרות שנשארו 2 דקות בתוספת זמן. סבסטיאן מילה, מילה שלנו, זה ניצחון פולני. איזה ניצחון גדול, איזה ניצחון גדול שממשיך. ולא הייתי ממעיט מהניצחון הזה, אתה יודע, מההישג של הפולנים בעקבות תמיכה של הגרמנים. מה פתאום? זה צריך לתת להם את כל הקרדיט שבעולם. איזה שאלה, זה ניצחון ענק, לנצח אלופת עולם. מעבר לחשיבות של הניצחון הזה במעבר.